עבדות ברס על שטן, באדמת סיני, 2003. וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים, ספר דברים, פרק כ"ד, פסוק כ"ב. לא כל העבדים יצאו ממצרים, אמרו לי רגלי 16-17 שעות העבודה של אסמאעיל בן ה-13. לא כל העבדים יצאו ממצרים, אמרו לי רגלי 16-17 שעות העבודה של אסמאעיל בן ה-13. עבדות ברס על שטן, באדמת סיני, 2003. וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים, ספר דברים, פרק כ"ד, פסוק כ"ב. לא כל העבדים יצאו ממצרים, אמרו לי רגלי 16-17 שעות העבודה של אסמאעיל בן ה-13. לא כל העבדים יצאו ממצרים, אמרו לי רגלי 16-17 שעות העבודה של אסמאעיל בן ה-13. עבדות ברס על שטן, באדמת סיני, 2003. וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים, ספר דברים, פרק כ"ד, פסוק כ"ב. לא כל העבדים יצאו ממצרים, אמרו לי רגלי 16-17 שעות העבודה של אסמאעיל בן ה-13. לא כל העבדים יצאו ממצרים, אמרו לי רגלי 16-17 שעות העבודה של אסמאעיל בן ה-13.